ערב טוב ומבורך, בשם השם נעשה ונצליח, שוב נפגשים ללימוד מדהים ומקסים, תודה רבה להשם, תודה רבה לכם, שבזכותכם אני לומד את החומר המקסים הזה. לעילוי נשמתו הטהורה של יובל נס בן חדווה נעמה. אנחנו היום בפרק ג' משנה י', פרק ג' משנה י', י' בואו תראה כמה רחמים יש במשנה הזאת. אני אקרא את המשנה ואז נחזור גם טיפה אחורה. הוא היה אומר, מי זה הוא? הוא זה רבי חנינא בן דוסא, רבי חנינא שכל כולו נמצא אמרנו באלף, כי רבי חנינא הוא בר פלוגתא של רבי יוחנן. ואם אני אקח את המילה חנינא ואת המילה יוחנן, יש להם אותם אותיות, רק שלרבי יוחנן יש ו', מה שאין לרבי חנינא, ורבי חנינא יש א'. זה מספר לנו שרבי חנינא הוא באלף ורבי יוחנן הוא בו'. מה זה הו'? הוא תמיד היה עוטף את עצמו בשישה אלפים, זאת אומרת הוא היה מחובר דרך זה. רבי חנינא כבר היה מחובר לגמרי, בלי להתעטף. ההבדל ביניהם, כמובן כל אחד ורמתו, רבי יוחנן הוא היה רשקה בהג, הוא היה ראש כל בני הגולה, אז הוא היה עסוק עם הציבור, אז הוא היה לו עבודה כדי להגיע לאלף, לעומת רבי חנינא שהגיע לדרגות, תקראו סיפורים בגמרא, אי אפשר לתאר מה זה רבי חנינא. רבי חנינא, דביתו הוא שמה, הבת שלו, אשתו, מבקש לנו, כאילו, למה אין פרנסה בבית? אז הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, יוצאת יד מהשמיים ונותנת לו רגל של שולחן מזהב. הבנתם? יד מהשמיים, מביאה לו רגל של שולחן מזהב. ואז אשתו אומרת לו, אז מה, לנו יהיה חסר בשמיים בשולחן רגל? אז יוצאת יד ולוקחת בחזרה את הרגל זהב. זה רבי חנינא, זה כאילו, אנחנו אפילו לא יודעים לשער מה זה. אז בואו נראה. משנה י', הוא היה אומר, אותו רבי חנינא, כל שרוח הבריות נוחה המנו, רוח המקום נוחה המנו. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת אם הקדוש ברוך הוא שמח בך, תבדוק מה קורה בסביבה שלך. רוח הבריות נוחה המנו, רוח המקום נוחה המנו. וכל שאין רוח הבריות נוחה המנו, זה בן אדם לא נוח, לא כיף איתו, מכל סיבה שהיא לא כיף איתו, אין רוח המקום נוחה המנו, גם הקדוש ברוך הוא לא כיף לה איתו. זאת אומרת, המדד שלי, אם אני נחמד וטוב, אם הסביבה שלי נהנים להיות בקרבתי. רבי דוסא בן הרכינס אומר, מי זה רבי דוסא בן הרכינס? הוא אבא של רבי חנינא בן דוסא, אז הוא דוסא בן הרכינס, זאת אומרת חנינא, דוסא, הרכינס. רבי דוסא בן הרכינס אומר, שינה של שחרית, ויין של צהריים, ושיחת הילדים, וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ מוציאים את האדם מן העולם. מה הולך פה? מה הולך פה? את הפשט הראשוני הבנו, אבל בואו נבין את רבי דוסא בן הרכינס, אביו של רבי חנינא בן דוסא, הוא אומר ככה, שינה של שחרית, בפשט, אם אתה בבוקר במקום לקום ממשיך לישון, חרם, אתה הורס לעצמך את החיים. יין של צהריים, במקום להחזיק מעמד, אתה בצהריים שותה אלכוהול, אתה נגמר, אתה מתבזבז. ושיחת הילדים, דברים שהם לא באמת של ישנו את העולם. שיחת הילדים בינינו זה פוליטיקה. בשביל מה? הרי זה לא ישנה את העולם. וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ, התכנסויות של עמי הארץ, כל מיני עמי הארץ, עמי הארץ בדרך כלל זה אנשים ששונאים תלמידי חכמים, מוציאים את האדם מן העולם. כמובן הסברנו עכשיו את הסבר המילים, אבל בואו ניכנס לפנימיות, בואו נשים ערכת צלילה ונצלול עכשיו לפנימיות, למתיקות של התורה, לדבש. הוא היה אומר, כבר אמרנו שהוא היה אומר, זה בגימטריה 279, ש279 זה למעשה המילה בגימטריה, שזה אומר הוא היה אומר זה בגימטריה. מה זה אומר בגימטריה? זה אומר זה התדר שלו, שמה שהוא, את זה הוא היה אומר. הוא לא היה אומר דברים שהוא לא היה בהם, שהוא לא התנסה בהם, שהוא לא הצליח בהם. אם הוא אומר משהו, פירושו שהוא היה שם. הוא כבר היה שם. הוא בא להגיד לך איך תגיע לאן שאני, איפה שאני כבר נמצא. הוא לא מספר לי מה צריך, אלא הוא עצמו שם. כל שרוח הבריות נוחה המנו. כל זה שורש של המילה כלי. הוא בא לומר שניכר השפע בתוכו. זאת אומרת, הוא היה אומר, יש פה כלי, והשפע הזה נקרא בתוכי. כל שרוח הבריות נוחה המנו,
אם אתה כלי, ואתה מכיל את הרעיון הבא שאני הולך לומר לך, כמו שהוא נמצא אצלי, שרוח הבריות נוחה המנו. שרוח הבריות נוחה, יש פה משהו מאוד מעניין. מה זה רוח הבריות? תמיד המשנה מדברת, רעהו, זולת, מה זה בריות? מה זה רוח הבריות? אולי נפש הבריות? לא, רוח הבריות. למה? הוא עלה דרגה. יש שם נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. הוא עלה דרגה, אגב הוא עלה 2 דרגות, כי בנפש יש נפש בהמית ונפש אלוהית. הוא מדבר על דרגת רוח. זה הדרגה השנייה אחרי העלייה של 2 דרגות. אז כל שרוח הבריות, הוא עלה במעלות הקדושה להיות באלף. אותו בן אדם, שזה כרגע זה רב חנינא, שהוא מספר לנו איפה אנחנו יכולים להגיע, הוא עלה במעלות הקדושה להיות באלף. למה? הוא עשה את העבודה של המשנה הקודמת שלמדנו, כן? יראת חטאו ומעשיו, הוא יראה לחשוב שהחטא שהוא עשה זה שלו, והוא עושה מעשים טובים, והוא לא אומר לא אני באלף, לא, הוא עושה מעשים כדי להמשיך להיות שם. אז הוא עלה והוא נמצא באלף, בגלל שהוא נמצא באלף, איך הוא רואה את האנשים סביבו? הוא לא רואה אותם כאנשים, מה הוא רואה אותם? הוא רואה אותם שהם בריות, השם ברא אותם, השם ברא כל אחד ואחד, הוא רואה אותם עכשיו במידת הרוח, הוא עלה דרגה, הם לא נפש בהמית ולא נפש אלוהית, הוא רואה את כל הסביבה שלו ברמה גבוהה, יש פה בני מלכים, יש פה בנות מלכים, הוא רואה אותם ברמה גבוהה, מבחינת בריאות, בריאה שהשם ברא אותם יש מאין, כי הם באו לתקן רפ"ח ניצוצין. המושג רפ"ח ניצוצין, תכף נבאר אותו. וכל אלה הם נבראים של הקדוש ברוך הוא, ואפילו אם הם חוטאים, אני רואה שהם חוטאים, הם לא מתנהגים יפה. איך זה שנמצא באלף, איך הוא רואה את הבריאות? הוא רואה את זה, יש פה תכנון אלוקי מדויק, להביא את הנבראים האלה עם החטאים שלהם, לאהבת השם ללא תנאי. הם הולכים לעבור תהליך, הם עכשיו עושים חטאים, יום אחד הם יעמדו על דעתם, והם יגיעו למבחן של אהבת השם עליי ללא תנאי, וזו מטרת הבריאה, להביא את האדם לאהבת השם ללא תנאי, גם אם יש לי חטאים, השם אוהב אותי. אז כשהוא רואה עכשיו אנשים חוטאים, הוא לא אומר, איזה רשעים, לא, מה הוא אומר? איזה מעניין, יום אחד הם יתפכחו, והם יהיו במבחן המדהים של אהבת השם ללא תנאי. זאת אומרת, את התהליך שהוא עשה, הוא רואה שכולם זכאים לעשות. מה שהוא היה ביראת חטאו, הוא רואה אותם עכשיו שהם חוטאים, אבל הם חוטאים כדי שהם יגיעו למבחן של אהבת השם ללא תנאי. מי מרגיש את כל זה? זה שהשיג את הדרגות האלה, הוא שהגיע ליראת חטאו, ומעשיו מרובים, כמו שלמדנו במשנה הקודמת. שימו לב, כל שרוח הבריות נוחה, איך הוא יודע את זה? המנו, מעצמו. אל תקראו כל שרוח הבריות נוחה המנו, לא, כל שרוח הבריות נוחה. למה רוח הבריות נוחה? המנו, כי הוא בעצמו נמצא בדרגה הגבוהה הזאת, והוא יודע שגם להם יש תהליך, והוא מכבד את זה שהם עכשיו בתחילת התהליך, הוא לא יורד עליהם, הוא אומר להם פושעים, לא, הוא לא צועק עליהם שבס, לא, הוא יודע שהם בתחילת תהליך, אז רוח הבריות נוחה, הוא רואה אותם במקום של בריאות שנבראו לצורך תהליך מסוים. המנו, שימו לב, הוא הגיע כבר לאלף, בגלל זה הוא רואה את זה. בגלל זה הוא רואה שזה רוח הבריות, אבל יש פה עוד סוד נפלא. המילה המנו בגימטריה 111, ש111 זה א' במילוי. הוא הגיע לאלף במילוי, הוא מלא באלף, הוא נמצא למעלה, לכן רוח הבריות נוחה. כשהוא רואה את האנשים סביבו, אז נוח לו, הוא לא צועק. אחד שהגיע לדרגה הזאת, כי הוא הגיע ליראת חטאו ומעשיו מרובים, והוא באלף, אחד שהגיע לדרגה הזאת, אז מידה כנגד מידה, רוח המקום, מה זה רוח המקום? דיברנו מקודם על רפ"ח ניצוצין, רוח המקום, איפה אנחנו מצאנו בתורה רוח המקום? מה זה מקום? מקום זה שם הוויה בהקה, י' כפול י', ה' כפול ה', ו' כפול ו', ה' כפול ה', 186. אז מקום זה הבורא. איפה מצאנו רוח המקום בתורה? ורוח אלוהים מרחפת. מה זה מרחפת? מת רפ"ח. זאת אומרת, הוא יודע שהם באו לעשות פה תיקון של רפ"ח ניצוצין, נכון? אבל רוח הבריות נוחה ממנו, אז רוח המקום, אותו מקום של רוח אלוקים מרחפת, נוחה,
המנו. הוא מתקן את הניצוצים, בזה שהוא עושה את העבודה הזאת, עכשיו הניצוצים האלה מתקנים. למה? כי כשהוא רואה רוע, הוא רואה אנשים לא מתנהגים יפה, והוא מבין שהם בתהליך להבין שהשם אוהב אותם אחרי החטא כמו לפני החטא, עצם ההבנה הזאת, כשהוא מקבל מכה והוא מבין שזה משהו לטובה, אז הוא נמצא בשם הוויה בהכאה. הוא מבין שההכאה היא שם הוויה, היא רחמים. אז רוח המקום, והמת רפ"ח, שזה רוח אלוהים מרחפת, נוחה המנו, נהיה נוח שם, משהו מתחיל להתקן. איך הוא יודע את זה? ממנו בעצמו, כי בגלל שהוא בדרגה הזאת של להיות ירא מחטאו, לשייך אליו את החטא, והוא בדרגה של מעשיו מרובים, הוא עשה את העבודה נכונה, אז הוא יודע את העבודה שהם עושים. אז כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקור נוחה ממנו. תראו איזה פירוש מדהים. עכשיו בואו נראה הפוך. וכל שאין רוח הבריות נוחה ממנו. למה? זה כמו שלמדנו למעלה, כי צריך לדעת שאין אמצע. או שאתה נמצא באלף, או שאתה מחובר, או שיש לך עוד עבודה רבה להבין על עצמך מה זה יראת חטאו שלך. אם אתה לא מצליח להבין שיראת חטאו, אתה צריך להיות ירא מלשייך אליך חטא, לא תוכל להבין איך מישהו שעושה חטא, הוא לא חוטא. לא תוכל להבין את זה, שהחטא הוא לא של האדם, אלא הבורא נותן לו לחטוא, כמו שלמדנו עם הבעל שם טוב, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל, הרי הוא יעיב לך עצה למקנה נכסין, הוא הביא לך את הרעיון לחטוא. אז אם אתה מבין שהבורא נתן לך את הרעיון, אתה גם מבין שהוא נתן לו את הרעיון. אז בכל שאין רוח הבריות נוחה ממנו, כי אין אמצע, או שאתה באלף או שאתה לא באלף, אז גם אין רוח המקום נוחה ממנו. תדע לך שיש לך עוד עדיין מה לעלות ולהתעלות כדי להיות מחובר לחוכמה, כמו שלמדנו במשנה הקודמת, שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת וכו'. עכשיו בואו ניגע במה זה רפ"ח ניצוצין, כי זה נושא חשוב. רפ"ח ניצוצין זה ככה, בסוף פרשת וישלח, אם אני זוכר, יש שם על 8 המלכים, זה עומד מול השעירים, מול האלופים של בני שעיר, אז אני קורא לכם מהפסוקים, בראשית ל"ו, פסוק ל"א עד ל"ט, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום, לפני מלוך מלך לבני ישראל, וימלוך באדום בלה בן באור, ושם עירו דינהבה, וימות בלה בן באור, וימלוך תחתיו יובב בן זרח ירבצרה, וימות יובב וימלוך תחתיו חושם מארץ תימני, אני אפילו אדלג, וככה יש פה 8 מלכים, שהשמות שלהם זה, בלה, יובב, חושם, הדר, סמלה, שאול, חנן והדר. כן, יש לנו הדד ויש לנו הדר. עכשיו, שימו לב, כל מלך מ8 המלכים מקבל עבודה מול י' ק' ו' ק'. זאת אומרת, לכל אדם יש לנו י' ק' ו' ק'. י' זה הראש, ה' העליונה זה גובה החזה, הו' זה גובה הבטן, והה' התחתונה זה הרגליים. כן? בכל י' כ' ו' כ' כזה, יש לנו לתקן 9 ספירות, בלי המלכות. המלכות זה לית למגרמי, עידלה ועניה, זה הכלי. כשאנחנו צריכים לתקן 9 כפול 4, 9 כפול 4 שווה 36. כן? כל מלך יש לו 36 ספירות לתקן, כן? 9 ספירות של היוד, 9 ספירות של ה' העליונה, 9 ספירות של ו' ו9 ספירות של ה' תחתונה. 36 כפול 8 מלכים זה רפ"ח ניצוצין. זה 288. זאת אומרת, מה שה8 מלכים לא תקנו, אנחנו צריכים לתקן. אוקיי? אבל שימו לב משהו מעניין, סתם ככה עוד חידוש קטן, אחרי שניתנה תורה וכל יהודי קיבל על הראש שלו כתר, את הכתרים שנתנו להם על נעשה ונשמע, אז קיבלנו עוד עבודה של עוד 9 ספירות, שהן בקוצו של י'. אז סך הכל יש לנו לכל אדם היום לתקן, כל אחד לעצמו, 45 ספירות, שזה אומר 9 של קוצו של י', 9 של י', 9 של ה', 9 של ו', 9 של ה'. ולכן אדם נקרא אדם, ולכן אתם קרואים אדם. עם ישראל שקיבלו תורה קרואים אדם, כי יש לנו 49 ספירות לתקן. אוקיי? זה ככה חידוש מהצד. הבנו עכשיו את המשנה, אני חוזר עליו בשיא הקצרה, בואו נבין אותה עוד פעם. הוא היה אומר, רבי חנינא, שהגיע לאלף, כי הוא עשה עבודה מיראת חטאו, והוא עשה עבודה במעשיו, והוא נמצא בחוכמתו, הוא נמצא בחוכמה, הוא נמצא באלף, הוא בא ואומר לנו, כל שרוח הבריות נוחה המנו, אם אתה רואה את האנשים סביבך, ונוח לך אפילו שעושים עבירות, זה המנו, זה כי אתה באלף, דע לך שגם רוח המקום נוחה המנו, דע לך שרוח המקום
הרפ"ח ניצוצים האלה מתקנים לזכותך, וכל שאין רוח המקום נוחה ממנו. אם אתה דנת אנשים לקו חובה, כנראה אתה עוד לא הגעת לדרגה ולהבנה הזאת, אז אתה לא נמצא באלף, אתה לא שם. זה מי מלמד אותנו את התורה הנפלאה הזאת? רבי חנינה, שרבי חנינה זה עם א', ההפך מרבי יוחנן שהוא עם ו'. עכשיו מגיע הפצצות, בואו נמשיך לפצצות הבאות. רבי דוסה בן הרקינס אומר, אתם יודעים איזה רבי דוסה? זה אבא של רבי חנינה בן דוסה. הוא בא עכשיו, והוא נותן לנו פה חידוש אדיר. הוא בא ואומר, רבי דוסה בן הרקינס אומר, הוא אבא של רבי חנינה בן דוסה, והוא הגיע כאן לתת מוסר לבן שלו. הוא אומר לו, בני היקר, איזה יופי, אתה נמצא ביראת חטאו, קודמת לחוכמתו, אתה נמצא במעשיו מרובין לחוכמתו, מצוין, ואתה אפילו נמצא ברוח הבריות נוחה ממנו, אתה באלף, איזה בן מתוק יש לי, איזה בן מדהים יש לי. מגיע רבי דוסה בן הרקינס ואומר לבן שלו, מותק שלי, אתה תיזהר, אפילו שאתה בכאלה דרגות, אתה יכול בקלות לעוף מהמשחק לגמרי, ולהגיע למקום של שינה של שחרית, ויין של צהריים, ושיחת הילדים, וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ, מוציאים את האדם המיוחד מן העולם. בואו נראה איך זה רמוז בשם שלו, דוסה בן הרקינס. אם אני לוקח את המילה דוסה והרקינס, בגימטריה מדויקת 416. איזה גימטריה של המילים? הוא מודה ועוזב ירוחם. זאת אומרת, דוסה בן הרקינס בא להגיד לבן שלו, תקשיב טוב, אני לא חשב להביא לך מוסר, בבקשה תהיה מודה ועוזב ירוחם, תשמע את המוסר שלי. עוד גימטריה יפה שמצאתי, דוסה הרקינס 416, גימטריה חיבור פנימי. הוא בא אומר לו, נשמה, אתה מחובר, נכון, אתה באלף, אבל בוא תעשה שהחיבור הזה יהיה פנימי, שלא תתנתק משם, אתה נמצא באלף. מי שנמצא באלף הוא נמצא בדרגה אלוהית, הוא גבוה מאוד. באיזה דרגה הוא? כמו משה רבנו, פה אל פה ידע ברבו. פה אל פה ידע ברבו, גימטריה דוסה הרקינס. זאת אומרת 416. אבל החידוש הבא הוא מעניין. אם דוסה בן הרקינס זה 416, והוא בא להגיד לבן שלו, חנינה בן דוסה, אתה נמצא באלף, תיזהר, תזכור, לא להפסיד את המקום הזה. אוקיי, בואו נראה מה קורה פה. דוסה הרקינס 416, ונוסיף את האלף שעליה הוא רוצה לשמור, 417. זה גימטריה זית. מה מיוחד בזית? יש סגולה נפלאה. מי שאוכל זיתים, הגמרא אומרת, אומרים חז"ל, זה קשה מאוד לשכחה. זאת אומרת, הוא יכול להיות שכחה, לשכוח דברים. לכן מה עושים? לכן יש כוונה שמכוונים כשאוכלים זיתים. מה הכוונה? הכוונה זה אלוהים מצפץ. לראות את המילים האלה בדמיון. כל אלוקים מצפץ. א' למד, אלוקים א' למד ה' י' ומ' סופית, ומצפץ שזה אטבש של שם הוויה, אז מ' צדיק, פ' צדיק. אוקיי? לראות את האותיות האלה, איזה יופי, וכשהוא רואה את האותיות האלה, הוא יכול לאכול זיתים ולא יהיה לו שכחה. במקום להוסיף שמן זית, כי שמן זה הזית המעוך, ובמקום לשים את הזיתים האלה בחומץ, להפוך אותם לזיתים מוחמצים וזה, לא צריך. כך זית שעושה שכחה, תכוון בכוונה, כל אלוקים מצפץ, שזה יוצא מאוד הרבה תורות, לא כאן המקום, וכל אלוקים מצפץ נותן לך זיכרון. כל אלוקים מצפץ, זה הסגולה לזיכרון. זאת אומרת, אם עכשיו אני לומד סוגיה ואני שוכח, אני מרגיש שאני לא זוכר את הסוגיה, מה אני אעשה כדי לזכור את הסוגיה? אני אקח זית, ויכוון כל אלוקים מצפץ, ואני זכר. כי כל אלוקים מצפץ זה הסגולה לזיכרון, אז אם אני צריך זיכרון, אני אוכל זית וישתמש בסגולה, כי אני לא יכול לכוון את הסגולה בלי לאכול זית, אז אני אוכל זית ויכוון. אז שימו לב איזה יופי, דוסה הרקינס, פלוס א' 417, שמה זה? זה זית, שאני אוכל זית ואני אכוון כל אלוקים מצפץ, ואז אני אזכור, מה אני אזכור? להישאר באלף. כי רבי דוסה בן הרקינס בא להזהיר את הבן שלו, בוא תישאר באלף, שלא תעשה שטויות ותעוף מהאלף, תעוף מהמקום הגבוה הזה. בואו נמשיך. שינה של שחרית. של שחרית? מה, השינה שייכת לשחרית? השינה לא של שחרית. אני יכול לישון גם בצהריים.
מה זה שנה של שחרית? תרשום, שנת שחרית, שנת הבוקר, אוקיי, שאלה ראשונה. ויין של צהריים. שלום, מצאתי בקבוק יין, של מי זה? זה של צהריים. מי זה צהריים? צהריים זה לא מישהו. היין של הצהריים, מה מיוחד ביין? לא, זה יין דווקא של הצהריים. זאת אומרת, זה יין ששייך לזמן הזה. ויין של הבוקר זה כן טוב, אם אני שיקור בבוקר זה יותר טוב משיקור בצהריים. מה העניין פה? וגם למה יש פה וו החיבור? ויין של צהריים. צריך גם וגם, שינה של שחרית ויין של, צריך זה יהיה פה רצף, אוקיי? ושיחת הילדים, דבר שלישי, רצף, וו מוסיף. אוקיי, ילדים, בני כמה ילדים האלה? קטנים, מעל בר מצווה, תחת בר מצווה. רגע, יש גם ילדים, יש זקן מ-98 ויש ילדים בני 70. אז הילדים האלה הם ילדים קטנים, או הם הילדים שלי? מה הולך פה? בני כמה הם? רגע, בשיחת הילדים, הם מדברים בינם לבין עצמם ואני מקשיב, או שאני גם מדבר איתם? בשיחת הילדים, אני מקשיב או גם מדבר? מעניין. ולמה יש שם גם וו החיבור? כי זה תנאי שלישי. זאת אומרת, שינה של שחרית ויין של צהריים ושיחת הילדים, זה משהו שנגרר, זה לא זה או זה או זה או זה, זה שלושתם. וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ. למה זה וישיבת? למה בוו יש חיריק? למה לא וישיבת? כי זה וו החיבור מיוחדת עם חיריק. רגע, ומה זה בתי כנסיות? הכוונה לבית כנסת ממש, הם מתפעלים שם תפילות? או זה בתי כנסיות, זה כמו מקומות שהם מתכנסים, משחקים ששבש, מה זה עמי הארץ? מעניין. אוקיי, והשאלה הכי חשובה, האם כדי להיות במוציאים את האדם מהעולם, אני צריך רק אחד, או את שלושתם, או את כולם? בואו נראה איזה יופי. הקדמה קטנה, יש גמרא במסכת עירובין, דף ס"ה עמוד א'. הגמרא מבארת את שכרו של הנמנע מלהתפלל בשעה שהוא שיקור. אדם שמגיע זמן תפילה, והוא יודע שהוא שתה יין, אל תתפלל. למה? לא אתה מדבר עם הבורא, זה אתה והיין. וכשמדברים עם המלך, אז אתה צריך להיות לבד, בלי היין. אוקיי? בלי הדבר הזה שמדבר מתוכך. בואו נראה, וזה מחלוקת פה בין רבי חנינא לרבי יוחנן. אנחנו חוזרים למקום הזה. אמר רבי חנינא, מי זה רבי חנינא? מי זה רבי חנינא? זה בנו של רבי דוסה, שעכשיו אנחנו במשנה שלו, דוסה בן ארקינס. אוקיי. אמר רבי חנינא, כל המפיק מגן בשעת גאווה, סוגרים וחותמים צרות בעדו. מה זה כל המפיק מגן בשעת גאווה? מסביר רש"י, כל המפיק זה מעביר, הוא מעביר את התפילה. מגן זה תפילה. למה מגן זה תפילה? כי מגן בגימטריה 3 פעמים אל, וכתוב חסד אל כל היום, שזה אומר בכל יום יש 3 תפילות, אז הוא מפיק מגן, הוא מעביר את התפילה בשעת גאווה. שעת גאווה זה שעה שהוא גאה, והוא עם יין, ואז הוא עף על עצמו. אל תתפלל, אם אתה מרגיש שאתה שיכור, אל תתפלל. וכל המפיק מגן בשעת גאווה, בגלל שהוא מכבד את זה, לעמוד לפני המלך בצורה מכובדת, אומר רב חנינא, סוגרים וחותמים צרות בעדו. לא יהיה לך צרות. אל תגיד לא, אבל אם הוא יתפלל אין צרות, לא. אם אתה שיכור, תכבד, אל תתפלל, מבטיח לך, לא יהיה לך צרות. אוקיי? יפה. אז מה פירוש המילה מפיק? מעביר. ככה זה יוצא לפי רב חנינא. כלומר שהוא מעביר זמן תפילה ואינו מתפעל בשעת שחרורתו, שומרים עליו מהשמיים שלא יבואו עליו צרות. וזה מידה כנגד מידה, שלא יחשוש להפסיד את משהו זה. יפה מאוד. אז מה אנחנו רואים שמפיק לדעת רב חנינא, זה לישנא דעבוריו, לעבור. הוא מביא גם פסוק, אחי בגדו כמו נחל, כאפיק נחלים יעבורו. בסדר. רבי יוחנן אמר, כל שאינו מפיק, יתמר. כל שאינו מפיק. זאת אומרת, למי סוגרים וחותמים צרות בעדו? למי שאינו מפיק. מפרש רש"י, מה זה אינו מפיק? אינו מגלה תפילתו בשעה שהוא שיכור. בשעה שהוא שיכור, הוא לא מגלה את זה שיש תפילה, הוא לא משתמש בתפילה. יוצא, למעשה, שניהם סוברים, שאל תתפלל כשאתה שיכור. בסדר? אבל הוא מסביר את המילה מפיק מעביר, ורבי יוחנן מסביר את המילה מפיק מגלה. והוא גם מביא פסוק. ויראו אפיקי מים ויגלו מוסדות תבל. בסדר.
שואלת הגמרא, מהי ביניו? אם שתיכם אומרים לא להתפעל בשעה שאני שיכור, מה אכפת לי אם מפיק זה מעביר או מגלה? שואלת הגמרא, מהי ביניו? מה המחלוקת ביניהם? אומרת הגמרא, איכא ביניו דרב ששת. רב ששת זה הרב שלהם, של רבי יוחנן ורבי חנינא. זה הרב שלהם. איך קראנו לו? רב ששת, שין שין תף. כמה זה בגימטריה שין שין תף? 300, 600 ו-1000. 300, 300 ועוד 400, 1000. א', רב ששת. רב ששת הוא היה סגי נהור, הוא היה עיוור. מה זה סגי נהור? סגי נהור זה רואה טוב. למה? כי העיניים שלו לא מבלבלות אותו. הוא לא שופט לפי העיניים. הוא רק במחשבה מבין מה קורה, מפנים ועושה מהלכים. ולכן רב ששת זה 1000. כי הוא היה מחובר לאלף. הוא היה הרב שלהם, של רב חנינא ורב יוחנן, ששניהם מחוברים לאלף. רב חנינא באלף, רב יוחנן בוו. 6 אלפים. אוקיי? אז איכא בינינו דרב ששת. מה היה שם? דרב ששת, כשהוא שתה יין, מסר שינתה לשמעי. הוא מסר את השינה שלו לשמש. הוא מסר את השינה שלו לשמש. מדהים מה שהולך להיות פה. שימו לב. רב ששת לא חשוד על זה שהוא שתה בקבוק יין. נכון, זה בריא לשתות יין, זה מפקח את השכל, זה מחדד את המחשבה, זה בריא, אז הוא שותה יין. מתי הוא שותה יין? מה הזמן היחיד שרב ששת, שהוא כזה קדוש, א', מחובר לאלף, יסכים לעצמו לשתות יין? לפני השינה, אחרי שהוא יתפעל תפילת ערבית, לפני שהוא הולך לישון, הוא מרשה לעצמו לשתות חצי כוס יין, רביעית יין, רק בשביל הברכה האחרונה, לא מעבר לזה, רק לבריאות. ומה היה עושה רב ששת? הוא היה משאיר שומר, הוא אומר לו, תקשיב טוב, מסר שינתה לשמעי, הוא היה משאיר שומר, ואומר לו, תעיר אותי כשיגיע זמן התפילה, תעיר אותי, שאני לא אהיה מסטול, תעיר אותי. למה? כי אני לא רוצה לפספס, אבל יש פה עוד משהו. הוא שתה יין בלילה, הוא עכשיו הגיע עד הבוקר, עבר שם 6-8 שעות, עבר. היין כבר לא משפיע עליו, אבל אומר רב ששת, תעיר אותי מהיין. למה? כשאתה תבוא ותעיר אותי, הבהלה שאתה קורא לי, תפקס אותי, והשינה, הזמן של השינה, גם כן היין יפוג, אני עכשיו עומד להתפלל, אני מסודר. אין סיכוי שהיין ישפיע עליי. אני מסודר לגמרי, אני יכול להתפלל, ואני לא בשעת גאווה. אז שניהם הבינו מרב ששת, שלהתפלל בשעת גאווה זה אסור לגמרי. עכשיו תראו איזה יופי. רבי יוחנן, שהוא בוו, הוא לא באלף, רבי יוחנן איתלה כדרב ששת, שאכן די בשינה אפילו מועטת בכדי להפיג את ינו. למה? כי כשהשמש מעיר אותו, הוא מתעורר. רבי יוחנן היה עושה פעולות כדי להגיע לאלף, הוא היה בוו, הוא היה עושה אלפים כדי להגיע לאלף. אז הוא מסכים עם העניין של גילוי מציאות חדשה, של השמש העיר אותי. רבי חנינא לית לכרב ששת, רבי חנינא חולק על רבו על רב ששת, ואומר ככה, לא די בשינה מועטת ופעולת השמש יעיר אותו, אלא מה צריך? עד שהוא יתעורר לבד. זאת אומרת, הלכת לישון עם יין, עכשיו אל תסמוך על השמש, כי אם השמש יעיר אותך, אתה תיבהל מהשמש, אבל לא בטוח שהתפקחת מהיין, אוקיי? תחכה עד תתעורר לבד. אם תתעוררת לבד, עכשיו אתה יכול לקום להתפלל. זה רבי חנינא, ולכן הוא גם דיבר על מפיק, זה להעביר, אוקיי? להעביר את המציאות הישנה. עכשיו תראו איזה יופי, קודם כל בוודאי אל תשתה כמות גדולה, תשתה קצת, זה ברור, כן? אבל יש פה עכשיו עניין כזה. עכשיו הבן אדם עכשיו, הנה עכשיו הגיע פירוש למשנה, מה זה שינה של שחרית? הוא בלילה שתה קצת יין, אוקיי, מצוין. הגיע הבוקר, והוא יתעורר לבד, כמו שרב חנינא רוצה, הוא יתעורר לבד. מה זה אומר? אני ער. ועכשיו הוא מתחיל להיות לו דמיונות. רגע, אולי אני לא ער, אולי לא התעוררתי, אולי צריך מישהו שיעיר אותי. אוקיי, אני אבקש מישהו שיעיר אותי. לא, אבל כבר התעוררתי, אז לא. אם אני רוצה שמישהו יעיר אותי, היה צריך שהוא יעיר אותי לפני שהתעוררתי. אז אני שיקור או לא שיקור? הוא מתחיל לשאול עצמו שאלות מטומטמות, כאילו, רגע, אז אני ער או לא ער? אני מספיק ער? אולי מישהו ער? לא, אז אני שם עוד הפעם? בקיצור, ואז הוא מסתבך עם עצמו, מסבך את עצמו ומסתבך עם עצמו בכוח, מה שנקרא, OCD אם תרצו, ואז מה קורה לו?
הוא לא קם בבוקר. למה? כי הוא שואל את עצמו, רגע, אז אני שיכור או לא שיכור? הוא העיר אותי? לא. אז אני קמתי לבד, זה טוב, אולי היה צריך עוד שעה, אולי היה צריך עוד חצי שעה, חבל הייתי שם שומר, לא, אבל אני לא סומך על שומר, כי אני רוצה להתעורר לבד, אז התעוררתי או לא התעוררתי? בקיצור, כל המחשבות האלה מבלבלות אותו, והוא מרשה לעצמו להמשיך לישון. השינה הזאת יכולה להיות רק בשחרית, כי רבי יוחנן ורבי חנינה ורב ששת לא חשודים שהם ישתו יין באמצע היום. אם הם שותים יין זה קצת ובלילה. אבל הקצת ובלילה, אומר רבי חנינה, תיזהר לך לא להגיע למצב שתרשה לעצמך עם כל מיני חידושים ונרבים לישון בשחרית. השינה הזו של שחרית היא רק של שחרית, מסוכנת. למה? כי אם אתה תמשיך לישון בשחרית, מה יקרה לך? אם אתה תשתה כזו כמות, שכשבבוקר תקום לא תהיה בטוח שהתפכחת, מה יקרה לך? יקנן בך השאלה, ואם אתה עם שאלה מתסבכת, אתה יודע מה קורה לך? אתה לא מרוכז, ואם אתה לא מרוכז ועכשיו תעבור אירוע, האם תוכל לעשות נשק חם? לא, כי אתה לא מרוכז, ואתה שואל את עצמך, רגע, מה שהוא עשה לי, הוא עשה לי, או בגלל שאני שיקור אני מרגיש את זה. בקיצור, אל תשתה כמות כזו שבבוקר תהיה בספק אם אתה שיקור או לא, תיזהר, כי אתה מסבך את עצמך, לא תוכל לעשות ניקוי אם יזדמן לך ניקוי. אז כל הדאגה שלו זה הנשק חם. תיזהר לא לסבך את עצמך. ממשיך התנא, מי זה התנא? רבי דוסה, אבא של רבי חנינה, כן? הוא מזהיר את הבן שלו. ויין של צהריים. למה יין של צהריים? כי מה קורה לבן אדם כזה שהוא קם בבוקר, והוא סיבך את עצמו במחשבות, ואז מישהו עשה לו איזה אירוע, והוא לא יודע לדון על האירוע, ואז הוא מתחיל להתקרבש עם עצמו באנרגיה שלילית, אז הוא רוצה לברוח מהאירוע כי הוא לא מרוכז לעשות נשק חם. מה הוא עושה? לאן הוא בורח? הוא בורח על התמכרות שלו, לוקח כוס יין נוסף, הוא לוגם, ואז מה זה? עבירה גוררת עבירה. יין של צהריים, זה רק יין של צהריים אחרי בוקר כזה של שינה. זה לא יין של זמן אחר, זה רק של צהריים. אוקיי? כי זה עבירה גוררת עבירה, ולכן יש שם עבירה בחיבור. עכשיו תגידו, אחרי יין של צהריים הוא יכול לעשות נשק חם? בוודאי שלא. עכשיו הוא מסטול לגמרי. יפה, והוא מסטול לגמרי, לאיפה הוא יגיע? לאיפה הבור הבא שהוא ייפול לתוכו? הבור הבא זה שיחת הילדים. זה לא משנה מה הגיל שלהם. הם גם יכולים להיות ילדים בני 70, זה לא משנה מה הגיל שלהם. אבל מה זה שיחת הילדים? זה רמת שיפוט נמוכה, מוחין דקטנות, רמת שיפוט נמוכה של עיניים של ילד. מה יקרה לו? אם הוא יתחיל לדבר עם ילדים ברמת שיפוט נמוכה, מה יקרה לו? כשיקרה לו אירוע, הוא ישפוט את האירוע נמוך, יעשו לו משהו מה הוא יגיד, החליצו אותי. לא נכון, לא נכון. ביזו אותך, אמרו שאתה כלום, על זה אתה כועס. אז מה התדר שאתה צריך לנקות? את מה שאמרו שאתה כלום. נשמה, תחשוב גבוה. למה אתה חושב נמוך כמו ילד? למה? כי שתית הרבה בלילה, לא קמת בבוקר, שתית יין בצהריים, נגררת לשיחות נמוכות, אתה מדבר במוחין דקטנות. ולכן אם עכשיו יבוא לך אירוע, איך תראה אותו? במוחין דקטנות. על הפנים המצב שלך. אוקיי, מה השלב הרביעי? וישיבה, דווקא עם חיריק, כי ניקוד חיריק שייך לספירת הנצח, אתה לא עומד בספירת הנצח, אתה לא מנצח. וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ. כן, התכנסות של דיבורי שנאה. עם הארץ, הדיבורים שלו זה שנאה. תמיד עמי הארץ אותם מדברים על פוליטיקה. ההוא שונא את הימין, ההוא שונא את השמאל, ההוא שונא את ההוא, ההוא שונא את כולם, ההוא שונא גם את עצמו, וגם את אשתו וכו'. עמי הארץ זה דיבורים של שנאה. ואם אתה חלילה לא יודע אם קמת בבוקר טוב, ובצהריים אתה שותה יין, ואתה נסחף לשיחת ילדים רדוד, מוחין דקטנות, מה יקרה? אתה תגיע לתוך שנאה וקנאה ותחרות, ובשיח של שנאה ותחרות, לעולם אתה לא תעשה נשק חם. אז מה קרה? אתה מעורפל מתוך בלבול הגיוני, אם אני בשיעור של שיקור או לא שיקור, התעוררתי או לא התעוררתי, יפה מאוד, אתה מכניס עצמך לערפול בשביל להשתמט מהאחריות, אתה שותה יין, אתה נגרר למוחין דקטנות, שיחת הילדים, ואתה נכנס לשנאה ותחרות. מה יקרה לך? גם האדם המושלם ביותר, מהאלף, ינחת עד למטה ויתרסק. מה יקרה לו? מוציאין את האדם מן העולם. מה זה מוציאין? מוציאין גימטריה 207, זר. אתה נמצא
אבל אתה זר, אתה לא מחובר לשם, הגעת לגבוה, אתה למד את כל הש"ס, אתה גאון גדול, אבל אתה לא שם, אתה זר, מוציאים את האדם. את מה זה את? מאלף עד תף, אתה לא מחובר לשם. האדם בגימטריה 50 זה נון שערי בינה, הרי הוא היה מושלם, הוא היה ביראת חטאו והגיע לחוכמה, ואם יש חוכמה יש בינה, 50 שערי בינה, אתה היית בנון, היית מושלם, אתה מפסיד את יראת חטאו, אתה מפסיד את מעשיו מרובים מחוכמתו, אתה מפסיד את האלף, אתה מפסיד את הכל, גם האדם המושלם יוצא מן העולם. את כל החידוש הזה מי אומר לנו? רבי דוסה בן הרכינס, שמה הוא אומר לו? פעל פה אדבר בו, חיבור פנימי, הוא מודה לו זה ברוחם, הוא אומר לו זית, בוא אם אתה כבר באלף, תוסיף את הזית לשם שלי 417, מה יהיה לך? כאלוקים אספס, תהיה בזיכרון, תזכור, ואל תשתה כמות יין כזאתי, שתביא אותך לתוך הנפילה כולה, עד שתצא מן העולם. ועכשיו אני קורא את המשנה בזריזות, להבין אותה בבת אחת. רבי דוסה בן הרכינס אומר, הוא בא להזריר את הבן שלו, רבי חנינה, שינה של שחרית, ויין של צהריים, ושיחת הילדים, וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ, איי, מוציאים את האדם מן העולם. יהיו הדברים, יהיו נשמתו טהורה, שילובה נס בין חדווה נעמה, ותודה רבה לכם עוד פעם, הפעם המיליון, על החידושים הנפלאים שיוצאים כאן. וכמובן, החידושים האלה הם גם כתובים, וכשאני מעלה אותם לרשת, לא יודע איפה שאני מעלה, אז יש קישורית לקחת גם את הדף, מי שרצה סיכום, או לדעת מה מכוונים ואיך רואים את זה, נמצא בסיכומים. תודה רבה לכם. תודה רבה.